השמיים, הרב הצדיק רבן יצחק שליט"ר. כמה זמן אתה מכיר את הרב? 40 שנה, 30. זה מלאך אלוקים, זה יש לו מפתחות של גן עדן. יש לו ברכה גדולה. הקדוש ברוך הוא ייתן לו כל מה שהוא מבקש, הקדוש ברוך הוא ימלא את כל משאלות לפעול לטובה בנזירת השם. אמן. שיצליח לראות את הגאולה בשלימותו. אמן. אדם לעמל יולד, בשביל מה נולדת בכלל? באת לפה לאכול חומוס, טחינה? מה באת? למה באת? באת לאסוף צדה לדרך. כמה אתה לוקח מפה? יש לך דרך של נצח. עם מה תצא מפה? כל מצווה שאדם לא מתכוון הוא לא קיים. מצוות צריכות כוונה. נפסק בשולחן ערוך. סימן סמך, הלכה ד' סיעתה דשמיה. כל אחד צריך לזכור. אם לא התכוונת, הרי אני מכוון קיים מצווה זו שציווה השם, לא קיימת מצווה. תגיע למעלה, אין מצווה. נתנו על זה שיעור ארוך, סדרה אפילו. ספר כאשר ציווה השם, יש ספר כאשר ציווה השם שאומר את כל הכוונות של כל של כל המצוות. אם אדם לוקח את הכוס, בוריך אותו דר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 
נושא שם שמיים לבטלה. צריך לכוון ולהבין לפני מי אתה עומד. ברוך מקור הברכות, אתה לנוכח לפניי, הקדוש ברוך הוא עומד לפניי. ברוך אתה השם אדון הכל, היה, הווה ויהיה, קודש הבריחו ושכינתה בשילוב אדנות אביה, אביה אדנות. אדם צריך להתבונן, אלוקנו תקיף, בעל היכולת, בעל הכוחות כולם, בהשגחה פרטית, שילוב אביה, אהיה מלך העולם, יחיד המנהיג, שהכל נהיה בדברו, בורא פרי העץ. זה לא מספיק, זה גם לא מספיק, גם לא, זה סימן ה' בשולחן ערוך. מי מביא לנו את הפירות ועשה לנו את זה בחן? כל בננה ככה, מנגו יפה, תפוז, תפוח, צבעים שונים, צורות שונות, ענבים שחורים, אדומים, ירוקים, איזה צבעים, איזה צורות, איזה חשק זה נותן לך, מי הכין את זה? הבורא עולם לכבודך, לכבודך, שתהנה. אז מה אתה אומר לו? בורי חטטטטטטטטטט. למה לבורא עולם זה הכל ככה חפלאפ מהר? בדרך עוד לא מספיק לגמור את הברכה, כבר שותה, כבר אוכל, כבר לא מגיע לקדוש ברוך הוא שנתבונן לפני, נעצור רגע, נחשוב מה אכלנו, מה שתינו, כמה זה מבריא את גופנו, כמה ויטמינים נוספו לנו, והכל עשה לכבודנו, לטובתנו, להנאותנו. אז למה לא ניתן לו ברכה כמו שצריך? כמה זמן זה לוקח לחשוב שהבורא לפנינו? אם הוא היה ממש לפנינו, אם היה ממש, היינו רואים, הברכה הייתה אותו דבר? היינו רועדים ככה, זה עוד אני עדין, כן? אני לא רוצה לשפוך. לא היינו יכולים להחזיק את הכוס. לברך את מי שנתן לנו, ועוד אם הוא היה מגיש לנו את זה ביד, והיינו לוקחים את זה מהיד שלו, איך היינו מברכים? וזה לא מהיד שלו. אז מאיפה זה? מהמקולת? מי ברא את הכל? אתה אומר שהכל נהיה בדברו. אתה לא אומר על החנבני ולא על המקולת. אתה מברך את מי שהביא את זה, נכון? למה לא מכוונים? למה אין זמן? למה אין סבלנות רק לקדוש ברוך הוא? למה? כזה טוב, כזה מטיב. למה שאנחנו לא ניתן לו תשומת לב? למה? אז עכשיו אדם צריך להאמין. ברכה זה לא דבר פשוט, זה או שאתה מזלזל בקדוש ברוך הוא, או שאתה מכבד את הקדוש ברוך הוא.